שלום לכולם, לצופים בבית, מה שלומכם? ברוך השם. אם הכל טוב, הכי טוב. אין טוב יותר טוב מטוב, ברוך השם. אנחנו היינו רוצים היום להמשיך את הסדרה, הסדרה של דרך השם, סדרה שהתחלנו אותה לפני אולי 11 שיעורים, זה שיעור מספר 12. רבי משה חיים לוצאטו, הרמח"ל הקדוש, ואנחנו היום נדבר על עולם הנשמות. דברים אולי קצת נשגבים, קצת עליונים. במקצת הזמן שיש לנו, בואו נסביר, נצא לדרך ונראה מה כותב פה הרמח"ל, וננסה להבין מה מתכוון או מה כותב פה הרמח"ל. והנה כך הוא כותב, והנה כל הזמן ההוא תשכונה הנשמות ההן במעלה ובתענוג. הוא מדבר על מקום, והרבה מאיתנו אולי קצת לסבר או לסדר את המושגים שיש לנו. הרבה מאיתנו כשמדברים שם, אז מדברים על עולם הבא. עולם הבא, נגיע לעולם הבא, אז צריך להבין שעולם הבא ממש לא נמצא שם למעלה. עולם הבא נמצא אצלנו, כאן, בסיום 6,000 שנה, אנחנו אולי בשיעורים הבאים נדבר על זה, כמו שחזל אומרים ולומדים שהעולם הזה יהיה קיים 6,000 שנה, מהפסוק הראשון בספר התורה, וחזל מלמדים ששיטה אלפי שנה הווה על מה, העולם הזה יהיה קיים 6,000 שנה, לאחר מכן חד חרוב, סוף 6,000 שנה מתחיל דבר שנקרא עולם הבא, זאת אומרת, כמו שיש לנו עכשיו, יש השבוע הזה והשבוע הבא. ויש עכשיו החודש הזה והחודש הבא, והרחוב הזה והרחוב הבא. הכל נמצא איתנו כאן, בזמן שלנו, רק לעתיד לבוא. אז יש גם העולם הזה, ויש את העולם הבא. סיום העולם הזה ב-6,000 שנה, ומתחיל דבר שנקרא עולם הבא. מה יש בעולם הבא, מה יהיה בעולם הבא, כל זה נדבר אולי בשיעור של העולם הבא, אבל הייתי היום רוצה לדבר דווקא על עולם הנשמות, כמו שמזכיר הרמח"ל בפסקה הזאת. כל הזמן ההוא תשכונה הנשמות ההן במעלה ובתענוג. איזה זמן הוא מדבר? מה זאת אומרת כל הזמן ההוא תשכונה הנשמות האלה במעלה ובתענוג? צריך להבין רבותיי, שאם אנחנו חושבים שאנחנו בני 40, 30, 50, לא משנה באיזה גיל, והנשמה שלנו בגיל שלנו, של הגוף שלנו, אז זה לא נכון. מכיוון שהנשמה שלנו התחילה את המסע שלה הרבה לפני שהיא נכנסה לגוף הזה העכשווי שלנו, וגם בזמן שהגוף העכשווי שלנו יפסיק מלהיות חי, הנשמה תמשיך להיות חיה אחרי הפסק הגוף, הפסק החומר. זאת אומרת, כשאחרי שהנשמה מגיעה לעולם הנשמות, היא תשכונה, אותם נשמות תשכונה במעלות ההם ובתענוג מעין מה שינתן להם אחר כך בזמן הגמול האמיתי שזכרנו למעלה. מה קורה בדיוק? מה תהליך הנשמה? מה היא עוברת? אז יש ככה, יש 3 דרגות, 3 מהלכים. 3 מהלכים. מהלך ראשון זה כשהנשמה טרם ילדה, טרם שהיא נכנסת לגוף. זאת אומרת, היא נמצאת אי שם במקום שנחצה מחצב הנשמות. גם למעלה, בשמיים, יש מקום שהנשמות שם מזדקחות, ויש מקום שהנשמות שם מזדהרות, או מקבלות את הגמול האמיתי, את הזוהר, את הטוב שלהם. המקום שהנשמות מזדקחות זה מקום שבשפת הקבלה, בשפת חז"ל, נקרא גיהנום. מה זה גיהנום, מה עושים שם, כמה זמן זה, מה זה בדיוק עושה, גם נדבר על זה בשיעורים הבאים. אבל אני מדבר עכשיו על מקום שהנשמות שם מקבלות בעצם את השכר שלהם, את הזיו, את התואר שהם רכשו פה במהלך 120 שנה שלהם, הלכו במהלך של קרדיט. אז ישנם מקומות מסוימים. יש מקום שנקרא, נניח, במחצב הנשמות, צרור החיים. מהו צרור החיים? כולנו, יצא לנו, ואם לא, אז שלא יצא, אבל כשביקרנו בבית העלמין, אז על כל מצבה כתוב שם בראשי תיבות, תן צבא. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. כותב הרמח"ל, צרור החיים, נכון, יש מקום שם למעלה שנקרא צרור החיים. המקום הזה זה נשמות, זה מקום של נשמות זכות, צחות ובהירות. נשמה לפני שירדה לאוויר העולם, כאן לעולם הזה, הייתה במקום הזה. אז היא יורדת למטה, נכנסת לתוך גוף, בשלב מסוים 120 שנה, היא עושה מה שהיא צריכה לעשות, ואז היא עולה בחזרה למעלה. האם היא חוזרת לאותו מקום שהיא באה ממנו? לא. בשלב הראשון שהנשמה ירדה לעולם, היא ירדה ממקום וממנה לא היה לה שום דבר. זאת אומרת, היא זכתה במה שהיא זכתה, בזכות ולא בחסד. היא בינתיים לא הייתה בעולם הזה. היא לא קיימה שום דבר, שום מצוות, היא לא עשתה עבירות, אין לה משלה שום דבר.
היא לא יצרה משהו, היא לא עשתה משהו. אז היא נהנית מזיו השכינה, היא נהנית מהטוב, מהזוהר, בזכות ולא בחסד. היא יורדת לעולם הזה, 120 שנה היא רכשה לה קרדיט, מעשים שלה, מצוות, חס ושלום, עבירות. ואחר שהיא נפרדת מהגוף, היא עולה שוב אחרי 120 שנה למקום אחר שנקרא גוף. כן? כמו שהגמרא מזכירה ואומרת, אין בן דוד בא עד שתכלנה כל הנשמות שבגוף. הגוף שלנו נקרא גוף. מדוע נקרא גוף? מלשון מגופה, מגף, כן? מגופה זה לעטוף, להחסות, כמו המגף, כן? הגוף שלנו סך הכל מכסה את אותה נשמה. יש מקום שנקרא גוף שהוא מכסה את אותם נשמות שטיילו פה בעולם הזה, נפרדו מהגוף ועלו לא לאותו מקום שהם באו, למקום אחר. איפה הם עולים שם, איפה הם תשכונה שם. כל אחת, המיקום שלה היא כבר, כך הוא אומר, על פי המעשים שלה, היא יצרה לעצמה את הקרדיט שלה במהלך 120 שנה, ואז היא עולה למעלה, ומה היא עושה שם? הנה בואו תראו מה הוא כותב, מה היא עושה. כי גם מעלתו בעולם הנשמות, ודאי שתימדד לפי המעשים, יש לך 120 שנה. תנצל, תעשה מה שצריך, תגיע למעלה, הקרדיט שלך, אף אחד לא ייקח לך. שלפעמים יימדד גם הגמול אחר כך בזמנו. זאת אומרת, כשהנשמה מגיעה, לא רק שהיא מגיעה לעולם הנשמות למעלה, ונהנית ממה שבעצם היא יצרה, היא גם לאחר כך, זאת אומרת, בעולם הבא, תכף נראה מה זה העולם הבא, גם היא זוכה במה שהיא קיימה ועשתה. אך השלמות האמיתי, המתועד והמעועד לזוכים בו, לא ישיגו לו הגוף ולא הנשמה, אלא בהתחברם שנית אחר התחייה. זאת אומרת, שהנשמה כשעוזבת את הגוף אחרי 120 שנה, היא עולה למקום שלה, ותכף נראה בדיוק מה המקום שלה, מה היא עושה שם? היא קודם כל נהנית ממה שהיא עשתה. יש לה את הקרדיט שלה. ומה היא עושה שם? עד מתי? זה מקום שנקרא סטנד ביי. היא בהמתנה. עד מתי? עד זמן תחיית המתים שיהיה בעולם הבא. בתחיית המתים, אותה נשמה תרד בחזרה לגוף מסוים, איזה גוף, גם נדבר, ואז היא מקבלת ביחד עם הגוף את השכר וחיה לנצח. בסדר? בואו ניתן איזה משל קטן, שנבין הנשמה הזאת לאן היא עולה, מה, איך המיקום שלה, איך קובעים את זה. משל קטן, כולנו מכירים למשל כשיש בחירות לכנסת, אז יש כל מיני מפלגות, וכל מפלגה רצה עם המוטו שלה, עם האידיאל שלה, ויש מה, מה שנקרא אחוז החסימה. נניח 30,000 קולות זה מנדט אחד. אם מפלגה מסוימת מגיעה ל-30,000 קולות, אז היא מקבלת את המנדט בכנסת, יש לה אפשרות להיכנס לכנסת. ואם המפלגה הזאת הגיעה ל-29,999 קולות, וחסר לה כל אחד, אחד, נכנסת לכנסת? לא. כל אחד מצטערים, יש אחוז חסימה. רבותיי, צריך לדעת שגם עם הנשמות, לא כל נשמה מגיעה לעולם הבא. המשנה אומרת, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כל ישראל. זאת אומרת, מה אנחנו צריכים לדאוג? ברוך השם, יש לנו חלק לעולם הבא. אבל לא כתוב שכל ישראל יש להם חלק בעולם הבא. האדם יכול את העולם הבא שלו או לזכות או לקנות, ונראה איך אפשר לעשות את זה. אז בואו נבין, 29,999 קולות לא נכנסים לכנסת. עכשיו, כמה שיש יותר קולות, אז למפלגה, לאותה מפלגה, יש יותר מושבים בכנסת. אם יש לה 500,000 קולות, אז יש לה הרבה מאוד מושבים. אם יש לה 200,000 קולות, יש לה פחות מושבים. גם המיקום, רבותיי, בכנסת, זה על פי מספר הקולות שהיא צברה. זאת אומרת, אם מספר הקולות הוא גבוה מאוד, אז אתה יכול לשבת בשולחן הממשלה, בשורה הראשונה, משהו טוב כזה, כן? משהו מיוחד. שוב, על פי המעשים שהנשמה עושה פה במהלך החיים שלנו, ועל פי מה שהיא צברה פה, כך יש סיכוי שהיא תיכנס לכנסת, כמובן היא צריכה לעבור את אחוז החסימה, ועל פי הקרדיט שהיא צברה לה, המיקום שלה נקבע על פי כמה יותר מעשים היא עשתה. כך היא גם נקבעת שם למעלה. מה עושים בעצם עם מפלגה שהגיעה ל-29,999 קולות ולא נכנסים לכנסת? אז יש דבר שנקרא חוק בדר אופר. אני זוכר, חקיקו את החוק הזה לפני איזה 30 שנה, 20 שנה. מה זה חוק בדר אופר? זה הסכם עודפים. לוקחים את ה-29, לא מבזבזים אותם, ולוקחים את אותם קולות ומחלקים אותם באופן יחסי למפלגות הגדולות שנכנסו לכנסת. זאת אומרת, לא מתבזבז שום דבר. זה מה שאומר דוד המלך בתהילים. רשע יכין וצדיק ילבש. הנה, זה הגיע כמעט, אבל לא נכנס. לוקחים את מה שהוא עשה, מחלקים את זה לצדיקים, מחלקים את אלה שנכנסו.
כמה חשוב, רבותיי, לעבור את אחוז החסימה. הזמן הוא מאוד מוגבל, ואחוז החסימה הוא גבוה, הרף הוא גבוה, צריך רק לעבור אותו, ואז כשעוברים אותו, אז נוכל להיכנס לעולם הבא. בואו נבין את העוצמה של עולם הבא. נספר איזה סיפור אחד או שניים. מסופר על איזה יהודי אחד, יהודי בשם אלעזר בן דורדיה. והיהודי הזה היה יהודי מטורף. הוא עשה כל מה שהוא רק ליבו חשק. הוא לא עשה שת ליבו לשום דבר. יום אחד היהודי הזה, כך הגמרא מספרת, היהודי הזה שמע שיש איזה בחורה מעבר לקרחי הים, צריך לעבור נהרות וימים ומכסים ומה לא לעשות. אמר, אני אגיע אל הבחורה הזאת, אני רוצה להיות איתה. היהודי הזה הגיע לשם, וכשהוא הגיע לאותה בחורה, הוא לא ראה יופי כזה מימיו. הבחורה שאלה אותו, תגיד, מאיפה הגעת אתה? מאיפה אתה? אמר לה, אני יהודי, באתי מארץ ישראל. אמר לו, אתה יהודי? הגעת מארץ ישראל? אתה מטורף. אתה יודע מה? אני שמעתי, אצלכם יש דבר שנקרא תשובה. אתה יודע מה? סליחה שאני אומרת לך, אבל כמו שאתה רואה את האוויר הזה פה, אתה רואה אותו? אי אפשר לתפוס אותו? אתה כמו האוויר הזה. אתה בחיים לא ייקחו את התשובה שלך. אתה אין לך תקנה. אם הגעת מישראל ועברת כל כך הרבה מדינות וארצות, ושילמת כל כך הרבה כסף בשביל להיות עם בחור, אתה מטורף. אין לך סיכוי. הגמרא מספרת שרבי אלעזר בן דורדיה, אחר כך הוסיפה לו את המילה רבי, מספרת על אותו אלעזר בן דורדיה, שהבין, הוא אמר, רגע, לאן הגעתי? לאן, מה, אם היא אמרה לי כזה דבר, גויה, אישה, אמרה לי כזה דבר, באמת, לאן הגעתי? אולי יש עולם הבא. ישב ובכה, אבל לפני שהוא בכה, הוא פנה לשמיים וארץ. אמר להם, שמיים וארץ, בקשו עליי רחמים. אמרו לו, סליחה, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו קודם כל, מה? פנה להרים וגבעות, אמר להם, הרים וגבעות, בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו. פנה לימים ונהרות, אמר להם ימים ונהרות, אוקיינוסים, תבקשו עליי רחמים. אמרו לו, תשמע, סליחה, עם כל הכבוד, כל הכבוד, אבל אתה יודע, קודם אנחנו, עד שנבקש על עצמך, נבקש על עצמנו. פנה לירח וכוכבים ומזלות, אמר להם, תבקשו עליי. אמרו לו, סליחה, עם כל הכבוד, קודם אנחנו. הבין אלעזר בן דורדיה משהו מיוחד. מה הוא הבין? אמר, אין הדבר תלוי אלא בי. ישב והתחיל לבכות גאה בבכי עד שפרחה נשמתו. כשפרחה נשמתו יצא בת קול בשמיים והכריזה רבי אלעזר. פתאום הוא נהיה רבי. איך רבי? רבי אלעזר מוכן ומזומן לחיי עולם הבא. שימו לב, ישב שם רבי, רבי יהודה הנשיא, וראה את הסצנה הזאת, וראה את הבת קול ששומעת וראה אותו. אמר, מה? התחיל לבכות, אמר, וואו, יש קונה עולמו בשעה אחת. זאת אומרת, בן אדם יכול לעשות מה שהוא רוצה. מה? הכי קל. תן לחיות, חייב ותן לחיות, ותן לחיות לחיות, ואחר כך, אולי בשלב מסוים, פתאום אני אעשה מה שנקרא, מה שצריך לעשות, ואני אקנה את עולמי בשעה אחת. תגידו, רבותיי, זה פייר? זה צודק? יש אנשים שמשקיעים כל חייהם, בתורה ובמצוות, בעמל התורה, קמים בבוקר, מתפללים, מניחים תפילין, מברכים, מה לברך, מה לא לברך, איך להתלבש, איך לישון, מה לדבר, מה לא לדבר, ללמוד תורה, במשך 24 שעות ביממה מקיימים, וכל החיים. ויש אחד, עושה מה שהוא ירצה, תן לחיות, וברגע מסוים, טק, עושה מה שצריך לעשות, וקונה את עולמו. זה הוגן? זה צודק? ורבי, רבי יהודה הנשיא, בוכה על זה, אומר, יש קונה עולמו בשעה אחת. רבותיי, צריך להבין מה זה קונה עולמו. יש אחד שיכול לקנות את העולם שלו, אבל יש אחד גם שזוכה בעולם שלו. מה ההבדל בין לזכות לבין לקנות? רבי על זה בכה, ישב ובכה, אמר, אוי, אני הייתי שואל את רבי, סליחה, עם כל הכבוד, אדוני הרב, למה אתה בוכה? תשמח, בן אדם עשה תשובה, בן אדם מקיים, קיבל עליו עול תורה ומצוות, ופתאום קיבל את עולמו, תשמח. ולמי הוא פנה? מה זאת אומרת שמיים וארץ? מה זה שמיים וארץ, רבותיי? הוא פנה לשמיים וארץ, מי זה השמיים וארץ? הוא פנה לאבא שלו, לאמא שלו, אבא, אמא, אבא, תבקשו עליי רחמים. זה בגלל האבא, זה בגלל האמא, נולדתי בבית כזה, ההורים שלי כאלה אמרו להם, לא, לא, זה לא שייך לו לאבא ולא לאמא, זה שייך רק לך. אז הוא פונה לכוכבים ולמזלות, אמר, טוב, זה, אני נולדתי במזל כזה, מה אני אעשה? זה הגורל שלי, זה הגורל שלי. אומרים לו, מזלות, לא, לא, אלעזר בן דורדיה, זה תלוי רק בך.
הוא פנה לימים ואוקיינוסים, פנה לשכונה שלו, פנה לבית שלו, פנה לחברים שלו, פנה... אמר להם, טוב, אני נולדתי במקום כזה, מה אתם רוצים ממני? לא ידעתי. אמרו לו, זה לא תלוי במקום בכלל. זה לא תלוי במזל ולא במקום ולא באבא ולא באמא ולא בשום דבר. למי זה תלוי? במי זה תלוי? בך. זה הוא הבין. אמר, אין הדבר תלוי אלא רק בי. והראיה, רבותיי, אברהם אבינו נולד, כשהוא נולד, אמא שלו לא הייתה יהודיה. אבא שלו לא היה יהודי. השכונה שלו, כולם היו כופרים, כולם היו, מי מאמין? ויהודי הראשון זה אברהם אבינו. זאת אומרת, זה לא תלוי בבית, לא תלוי באמא, לא תלוי באבא. רגע, אולי זה תלוי במזל? רגע, במזל? נולדו שניים. באותו דקה, באותה דקה, באותו רגע. לאותו אבא, לאותו אמא, ועוד האמא ואבא יהודיים קשרים חרדים. יצחק ורבקה, נולדו להם שניים. יעקב ועשיו, שלא תגיד, זה מזל אחר. תאומים, באותה דקה יצאו שניהם. לא תלוי במזל, תלוי בך, תלוי בי. כך אומר רמח"ל, יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש זוכה בעולמו. אתם יודעים, רבי בכה, אמר, וואו, הוא קנה את עולמו. אבל אדם שקונה את עולמו ונמצא במקום כזה, זה לא באותו מקום שאדם שזוכה בעולם שלו. לזכות רבותיי זה להשקיע, זה לעבוד, זה בעמל, זה בפיתולים, זה בניסיונות, זה בקשיים, זה באיסורים, זה בעליות, זה במורדות. זוכים בזה. לקנות, אתה נותן כסף פתאום אתה קונה, אתה משקיע. אבל זה לא אותו דבר, לא אותו מקום. על זה רבה בכה ברבי. אז כל נשמה, ולא משנה מה, היא מגיעה למקום על פי הקרדיט שלה. ויש מקומות פחות טובים, יש מקומות יותר טובים, בוא נראה. ואולם, מלבד היות עולם הנשמות מקום לנשמות, לשבת בו כל זמן היותן מצפות לגוף, מה זאת אומרת? כמו שאמרנו, סטנד ביי. הן יושבות שם ומצפות להיכנס בחזרה לגוף. מתי? בעולם הבא, אחר תחיית המתים. הנה עוד תועלת גדולה נמצאת בו לנשמות עצמם ואחריהן לגוף, זאת אומרת, אחרי שהן נפרדות מהגוף והן עולות לעולם, לעולם שנקרא עולם מחצב הנשמות שם, שמקום שנקרא גוף, הן עולות אחרי זה, למה שיצטרך אחר כך בזמן התחייה. וזה כי אחר שהייתה הגזרה לאדם שלא יגיע לשלומתו, אלא אחר המוות, דיברנו על זה, מדוע שצריך שיהיה בכלל מוות בעולם, דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, שהמוות הוא טוב, הוא בפר, הוא מסנן בין הגוף לנשמה, והגוף יורד לאדמה הערקה, להסתנן, והנשמה מקבלת את הזוח שלה, כן? ואף על פי על ידי מעשיהם הטובים שהאדם עושה, קונה הוא בעצמו שלמות ועיקר. זאת אומרת במעשים שלנו רבותיי. אדם מה שעושה כאן, זה הקרדיט שלו, זה מה שהוא לוקח איתו. לא יוכל הדבר להגלות ולא תוכל להזדהר בזוהר שהיה ראוי לה ולהזדהר כפי היקר ואני אסביר. ואומנם, עוד קטע קטן ונסביר. בצאת הנשמה מהגוף ולכתה אל עולם הנשמות, שימו לב, הוא לא אומר פה עולם הבא, כי עולם הבא עדיין לא קיים. עולם הבא יהיה רק לאחר 6,000 שנה. ולכתה אל עולם הנשמות, הנה שם מתפשטת ומזדהרת בזוהריה. כפי מה שראוי לה, על פי מעשיה, על פי מה שעשתה פה ב-120 השנה, ובמה שהיא משגת שם כל זמן היותה שם, מה שראוי לה שתעשה בזמן התחייה. היא מקבלת את הזוהר שלה, מקבלת את הכוחות שלה, ושם היא במתנה, בסטנד ביי, עד לזמן שנקרא תחיית המתים. עוד סיפור קטן אחד, איך אפשר לזכות לעולם הבא. מסופר על רבי עקיבא רבותיי, אחד מעשרת הרוגי המלכות. שימו לב, היהודי הזה שסרקו את בשרו במסרקות של ברזל. היהודי הזה שאנשים יודעים שאם הרבנים פירשו את התורה, איך אתה יכול להגיד על בן אדם כזה שהיה מוכן למות על קוצו של יוד, וזה אחד שיפרש תורה לפי מה שנראה לו? אז אחד נוסף מעשרת הרוגי מלכות קראו לו רבי חנניה בן תרדיון. והיהודי הזה לקחו את גופו ועטפו את גופו בגבילים של ספר תורה. וישב אותו שוטר רומאי, והגבילים של התורה היו נשרפים ומשורפים את גופו. ושאלו אותו תלמידים שלו, רבי, מה אתה רואה? רבי חנניה בן תרדיון, מה אתה רואה? אמר להם, אני רואה אותיות פורחות באוויר. השוטר הרומאי התפעל. בדרך כלל שאני מוציא מישהו להורג, כך אמר השוטר, אנשים בוכים על נפשם, צורחים, צועקים, משתוללים. היהודי הזה, שורפים אותו, והוא מדבר עם התלמידים שלו ואומר להם, זה יהודי שיש לו שפיות הדעת. הוא לא הבין את זה, הוא אמר, רגע, מה זה יכול להיות פה? מה יכול להיות פה? עכשיו, היו שמים עליו ספוגים של מים כדי להאט את שריפתו. השוטר, הרומאי,
היה שם ספוגים של מים, והיה מעט את כה. אמר לו אותו שוטר רומאי לרבי חנניה בן תרדיון, הוא הבין מה זה עוצמה של אדם שאפילו בשמת אב מוות שלו הוא לא כופר, הוא לא בועט, הוא יודע יש אלוקים. הוא אומר לו, תגיד רבי, אם אתה כזה בזמן כזה, כנראה שאתה יודע משהו שאני לא יודע. כנראה שבאמת יש המשכיות, כנראה שבאמת יש עולם הבא. תגיד רבי, אם אני אזרז את המוות שלך, אתה מבטיח לי עולם הבא? אתה מבטיח לי שגם אני אלך לעולם הבא? אמר לו, כן, מבטיח לך. הוא זירז את מיטתו של רבי חנניה בן תרדיון, ולא רק כך, קפץ אותו שוטר רומאי לתוך האש, ויצא בת קול מן השמיים ואמרה, יש קונה עולמו בשעה אחת. אותו שוטר רומאי מזומן ומוכן לחיי עולם הבא, ושוב ברבי בכה. למה אתה בוכה? תשמח. למה הוא בכה? כי הוא הבין את העוצמה הזאת שבן אדם יכול לעשות מהלך במשך שעה אחת. בשעה אחת יכול לקנות את העולם הבא שלו. איזו עוצמה. כאן מדבר הרמח"ל על העוצמה הזאת, שאותה נשמה, לפני שהיא נפרדת מהגוף, לפני שהיא יוצאת, יש לה את ההזדמנות שלה לקיים כל ישראל, יש להם חלק לעולם הבא, ויותר מזה, לקיים כל ישראל, יש להם חלק בעולם הבא. לכל אחד מאיתנו, רבותיי, יש לנו חלק, ננצל את החלק הזו, בואו נסיים את הקטע הזה, מה שהרמח"ל כאן אומר. אכן, בשובה אל הגוף, אחר התחייה, לאיזה גוף הנשמה חוזרת? איזה גוף? אם האדם הוא גלגול, וכל אחד מאיתנו הוא גלגול, לאיזה גוף? הראשון, השני, השלישי, הרביעי, החמישי, העשירי, התשיעי, השבע עשרה? איזה גוף? כמה גופו? איך אנחנו נדע? ואחר שחוזרת לגוף, לא תתמעט ולא תתעלם. מי? אותה נשמה. זאת אומרת, גם מה שהיא יש לה ומה שהיא צברה, לא תתמעט ולא תתעלם, אלא תיכנס בכל זוהריה ובכל כוחה. זאת אומרת, כשנמצאת בסטנד ביי שמה, היא נשארת עם כל מה שצברה. זה לא כמו שאיזה קבל, יש איזה קבל או בטריה. בטריה, אם אתה שם אותו ככה בחוץ, הוא לא... הוא במשך הזמן... כל קבל אלקטרוני שאתה לא משתמש בו במשך הזמן, מאבד מהמתח החשמלי, מהכוח החשמלי שיש בו. אבל אותה נשמה, רבותיי, הכוח הזוהר הזה נשאר בה עד לתחייה, עד לזמן התחייה, שצריך אתה בשבילה, אלא מיד בשעתו תאיר בו, ומיד תזכה, הוא זיכוך גדול, ולא ימנע הזה גם לזכך את הגוף. איך הגוף הזה יקום? אז הסברנו. הכוח שהנשמה צברה פה במשך 120 שנה, שהיא עולה למעלה, היא זוכה בחסד, בזכות ולא בחסד, ובכוח הזה היא מזככת אכן את הגוף. וזה כל המעשים הטובים, כותב כמאל הרמח"ל, כפי כל המעשים הטובים שעשה, ויישם אותו במדרגה שראוי לו להיות בין הזוכים, להיות בשלמות. שימו לב על המילה הזאת שהוא מדגיש, להיות בין הזוכים, לא בין הקונים. הסברנו, יש זוכה ויש קונה. קונה זה אחד שקונה את עולמו בשעה אחת, זה טוב, זה מצוין, אבל זה לא באותה דרגה שאחד שזוכה בעולם. וכולנו יודעים, כשאנחנו עובדים קשה ומאמיצים ועובדים וקונים משהו, אנחנו זוכים במשהו הזה ואנחנו עמלנו עליו, החלק שלנו נמצא באותו משהו. דוגמה פשוטה, ציור, ציור ששווה מיליון דולר. מי לדעתכם קשור יותר לציור? יש אחד שקיבל את הציור הזה במתנה, שם אותו בסלון, נהנה מהציור, קיבל אותו במתנה. יש אחד ששילם מיליון דולר עבור הציור, ויש אחד שצייר בעצמו את הציור. מי לדעתכם, רבותיי, קשור יותר לציור? כמובן, זה שקיבל במתנה, הוא לא קשור. נכון, זה שלו, אבל הוא לא קשור לציור הזה. זה ששילם, שילם מכספו. הוא טרח על זה, הוא יותר קשור לציור. אבל רק זה שעמל על הציור וצייר, וכמה שהוא עמל יותר, כמובן שיש הבדל בין אחד שעושה יצירה של שעה, ואחד שעושה יצירה של שנה. שוב, מי מחובר ליצירה? כמובן, זה שהשקיע יותר. כמה שאדם משקיע יותר, יותר מחובר לאותה יצירה. והיצירה הגדולה ביותר שאדם יכול ליצור בעצמו, זה האדם. כל טוב.